פסוריאזיס הינה מחלת עור כרונית המתאפיינת בהופעת נגעים אדומים ומכוסי קסקסת על פני הגוף. למחלה מתלוות לעתים בעיות רפואיות נוספות ופגיעה באיכות החיים. הטיפולים במחלה מותאמים לחומרת המחלה ואזורי הגוף המעורבים, והם יכולים לסייע רבות בשיפור מצבם ואיכות חיים של החולים. על כך, בסרטון הבא. מחלת הפסוריאזיס עברה בשנים האחרונות איזשהו מהפך תפיסתי, כך שהיום המחלה איננה נחשבת רק כמחלת עור, אלא מחלה שיש לה גם השלכות על הבריאות הכללית. יש לנו מגוון של טיפולים להציע לחולים, שלרוב מותאמים לדרגת החומרה של המחלה. איך אנחנו מגדירים בעצם דרגת חומרה של המחלה? אנחנו מגדירים אותה לרוב על פי שטח הגוף המעורב באחוזים, כשאחוז מוגדר כשטח כף ידו של המטופל. כך שאם יש לנו מתחת ל5% משטח הגוף, מוגדרת המחלה כמחלה קלה, וכאשר שטח הגוף המעורב הוא למעלה מ5%, המחלה מוגדרת כבינונית עד קשה. ישנם מצבים שבהם המחלה היא לכאורה קלה, אבל מערבת אזורים שמגבילים אותנו מבחינה תפקודית. כמו למשל מעורבות של כפות הידיים. כאן תיתכן מגבלה מאוד קשה מבחינה תפקודית וגם פגיעה משמעותית באיכות החיים, ולכן יש משמעות גם לשקול טיפול שהוא מעבר לטיפול קל, כמו טיפול במשחות, בהם לרוב נסתפק כשמדובר במחלה הקלה. קיימים מגוון טיפולים כשמדובר במחלה הבינונית עד קשה, טיפולים כגון פוטותרפיה, טיפול בים המלח, וטיפולים אותם אנחנו מגדירים כטיפולים סיסטמיים. פוטותרפיה זהו טיפול שבו החולה נחשף לקרינה אולטרה סגולית המדמה חשיפה לשמש, אלא שהטיפול נעשה באופן מבוקר והדרגתי, תוך מזעור הנזקים הכרוכים בחשיפה לשמש. מדובר על סדר גודל של 30 עד 40 טיפולים, שבסופם היעד הוא להגיע לכך שהחולה ייכנס למעין תקופה של הפוגה. הפוגה הזאת נמשכת בממוצע כמספר חודשים, ולאחריה, וזה למעשה חיסרון של הטיפול הזה, מתחילה הישנות של המחלה. ישנה כמות של חשיפות שאותה אנחנו יכולים לבצע לאורך חייו של המטופל, וזאת בשל הנזקים העלולים להיגרם כתוצאה מאותה חשיפה לקרניים האולטרה סגולות, שכמו שאמרתי, מדמות חשיפה לשמש. טיפול נוסף ומוכר הוא הטיפול בים המלח, שגם הוא בעצם מבוסס על חשיפה לקרניים האולטרה סגולות, אלא שבשל מיקומו הנמוך של ים המלח, חלק מהקרניים המזיקות יותר מסוננות, והחולה נחשף לקרניים הפחות מזיקות, וכך שהוא יכול להרשות לעצמו לשהות זמן ממושך יותר בשמש, להבדיל מאשר על חוף הים הרגיל אותו אנחנו מכירים. ערך מוסף של הטיפול בים המלח הוא המינרלים הקיימים באזור. טיפולים נוספים הם הטיפולים הסיסטמיים, אלו טיפולים שכוללים את הטיפולים הוותיקים, מספר סוגים של תרופות הניתנות דרך הפה, ובשנים האחרונות נכנסו גם הטיפולים הביולוגיים, שמטרתם היא בעצם לנטרל את אותו תהליך שבו מתפתחת הדלקת, שבסופו של דבר תבוא לידי ביטוי באותם רבדים או פריחה של פסוריאזיס. מומלץ ורצוי מאוד לטפל במחלה ולא להשלים עם המצב הקיים, כך שאיכות החיים עשויה להשתפר באופן משמעותי, ועימה גם הבריאות הכללית.